נדורים דף מם א' דרשי פצחון בעזר השם ממיתן דפרר דיקרון בדצפי פינטלח. אומר רב אמה אומר רב ויקום תסדריין איזנדר דנגוירס אומר רובין אומר רב עושה המשך ונפרר דיקרון רס וסמיברינג תפונם. מהי דכסיב שתיתן יחזקל דרי בשתזוקתם ועטו ונודום עשי לכו כלי גוילו ועושה דוס כלי גוילו די מינימלי שזח מוספלים מגיד גול לזה אף נוסעו מציך זו נרצ ובלייטן זה מספטות זה מסמייסט וקורא השיס לצויסינדם ושוטיח הפונפל פון אויר זוקטרן לאכול אופציזיצן ונרס נובדם. שתית בדיתו יחכה, אז דרי בשתות פירן, הנה הצווית מפלט, מזיין אופן בחויסר קויל, ועושה בחויסר קויל, רומא רבא אמר רב, בלוי ניר ובלוי שולחון. רב חיסדו אמר, בלוי אישו. רב ששס אמר, בלוי שמש. איזן דרמות של זך, השמש דוסי בחויסר קויל, המן שקדח שפור על הנין, אנדר אזור המזיינטוס בלוי שמש, אונקי ליכטיקת. סזיבי בלוי נר. רב נחמן אומר, עד בכל ישרקול מנט בלוי דיה. ותשתום קינדס. טונן, אברייס מגלון בלוי מלח ובלוי רבב, אונקין זלץ מצ'מן, איזה לאסן, תשתום קיטם. אומר רבי, נקטין אמורם בקבול אין עוני אלו בדיה. תשתום קינגרסור או עוני, פנר עשור עוד שקי סייך במערו ואמרי. נצסור זוקמן, אז עשות נוסח. דה דובי ורסיעו דס, כולה בי אוטלס. דלוי דובי ועושות תשכנדס, מה בי ועושות היום? דו קוני, אז עוד גיקייב דס, מה חוסר פלטם גורנישט? דלוי קוני, מה קוני? ועושות תפוונט, פנל דס עוד גיקייב תברות נשכנדס. דקרנוי רמז בה, דטופל קייטיז, דדובי ועושות סייכל דייז בויפן טיבי. דו קוני מתלוי קוני, ידן עשה דיגיין קייפן דס, וייטר און דמיס גורנישט. עומר רב אלכסנדרי, עומר הבחי ברב, מגי צריק צדרים יום פום ביקור חוילים. אין החוילה עומד מכל יום, עבודות נשגזון תת שם מויכה לינוי הכל אבו נויסוב, שנאמר, עשוי לך לכל אבו נויכי, ושפטר הרויפה לכל תחלויכי. רב אמנון אומר, המדוסי גוון קריין כאן הגוון גזונת, איז חויזר למי הלומוב. עבודות נוחמר גזינטר וזה גוון, פרוון קריין כבוד פריש, שנאמר, הוא תפש בסורי מנויה. הוא תפש נטריק מפורות ובופוש, פוש מנתסך. אז הדבר, בקום הנעסך פייכטקייט מינוי הנוחמר וזה גוון בשעסק גוון יונג, יושו והצריקו מלמי הלום אופצו די יונג יור. שתי טיפוסי כל משקובוי הופכת בכל יום. ובאת אי בגדרית בן קרנק וסמית אי בגדרית, עומר רב יוסף לא ימר דה משקח לימודו וסי קרנק. דרן זוקט אז הרסגוי, אז הרסדוי רשתי שתית מדפר די כפוס מדברינק ימי הלומוב. ימי הלומוב זוקט המלוש נעלומי, אסוורתם נעלם ניתרי. מוסתר כזה יגוון בהם רב יוסף חולה שגוון קריינק היא עקר ללימוד למדת סחמו נשאס עוד פגסן זה לרנן האדרי אביי קמי אביי זה אין תלמיד אותם דמנט על הזכם ועשותם מויס גילונט היינו דוסד בכל דוכת נסח פלצר נשאס אמרינן אומר רב יוסף משאס מזוקת מפסיבו לא ישמיע לא דרשמע איתו חוקים ושגיעות די ממרי אומר לאביי זה אין תלמיד תמריסן אלון דואה לינס נוסגזוקת ומהומס ניס תמריסן אלון ופונדיו די ברייסו, דפונדיו די מישנה, עושים זמריכה גם די הלוכה, ונפלטים לי בזון ניזח. נצל די גמורה, כווה גומי רבית לס עשרה פעיל חסה, ושעס רביות גילרנט, אותה ינזר גילרנט אוף דרייצן סורט נויפנים. או ברגמר לרפחי, ושעס עוד גלנט מזיין תלמד רפחי, אתה מויס גילרנט נור שיבה מינוין, נור זיב מיטור די דרייצן, זה קסטרם נישטו איס גילרנט. לסוף חול אש רבי, רבי סקרן גיבורנט פגס נאלס, ההדר רפחי הקמי, האנושי והאפד האגמרי, הפחית הנמנט, דיזים, עושות המויס גילונט, או בשיטה דיזקס, אז דוי פלון גיבון. והוא קצר, סגוון בוטן, אינר, אבשר. הבשמיע לי לרבי על פלקטר חיינר, ורבי דקה בגוריסלו, ורבי פלקט לרנן, פלקטר חיינר. ואמר שוש תלצו, אז כנס, תעזל בקויבס, וסמדגעת גימור אקסובס, ועושה עוד הליג די לוואי פור רבי, ועוד לפעון פנדח, ועושה עוס הבסקול, אז הרזכת מזום לחל מבו. עוזל רפחי, בגורמי, עשוין כמי קצר. רפחי, גיינגן, צדם קויבס, ונדה קויבס, תמויס גלון דיזקס. ואוסי, הבחי ישפט היקומה, והאהדה יוסם כמרי, בתסיב בגזו כפר רבן. כאלה, וחוזה לי רבי להו קצר, ורבי פקטרוף טרפן דם קויבס. אומר לי רבי, אתו אוסיסו אויסי, ואסחי ידוס מירגמח מתחיין, צרי גרויס, אז נזמנת על הלוחס. וכדם רי, אוכי קורם עלי, אתו אוסיסו אסחי, וחיה אוסו אויסי, והסגמן הזה, אותו זה גם תפר הבחי, הבחי יקום לא יסלם פר רבי. ואומר רב אלכסנדר, מהבחי ברבי. גודל נס שנעשה לחוילה, החוילה סבאות גיזון, זה אגרסר הנס, יויסר מן הנס, שנעשה לחנניה בישל ועזרגה, ועושה את זה הרנגה באופן יקיף שנועש, ועושה בשביל אום פברנט. ועושה את אגרסר הנס, שחנניה בישל ועזרגה, ועושה את גברנדותן, אי של אדיאט,
הפושטריש, והכל יכול להיות מלאכה בויסו, שכן גרויס הנס, דו, זה לא משגמור אוגברית פונדם. וזו של חוי לדי איצוס, החוי לאות של שומיימי. ומי יוכל לך בויסו, דף, אינו מאקסטר הנס. ואומר רב אלכסנדר, מהפכי ברבי. ואמר לו אנדר זום, אומר רבי שעה בלוי. כי מי שהגיע קיצוי של אודם, סיכום מדיצה, זה מנזו אבגן פניבלט, הכוי למויש לימבוי. הזדיגן צבריה, איז מויש לצוצוברינגן הזו שטרם. שנאמר שתית קין זוקט והויו כל מויצי ארגני. מרגע דרעי משתונם תרוב דאש גוחף אומר, איזבור סביות מכן הרגדם. רב אומר מנעדין קור זפננוס. למשפוטכו עומדה יוים. כי הכל עבודכו. ברגע שמשפוטכו עומדו, אז יגיע דצייט מנדף שטרם. איז הכל עבודכו צומי קין זה אינדן דבר המשפוט צומם צונם פונדיבלט. מיידי גמור המייסה. רב בראשי לאומו למתם גזוקט שכיב גברי גבויה. סיגישטורם דר ונדר מנש, גור האיך המנש הזה גיוון. וויזה גישטורם דר האיך המנש, אבי רוכיב גירדו נזוטרי. עוד גירית נופה כלי נדריקה פריידה. מוטה תיטורי, זו מאוין קומצה הבריק, פונתייך, איסטווית, די פריידות, אונגי חפטרוח שטוס, צחונגם צו וילדיבן, שעדית מרנגה בפינתייך, וקושוך ונגישטורם. ואו זה פנזה איך המנש, אבא כלי פריידה, אותם גיארגת. קורא על נפשי, אותרה בברשי לגזוקט, אנדר נגוי רס קורא אופם. עלי עובדי מנש זה גשטורם, למשפוטכו עומדו היום, הדיגן צברי אשתל תסו. לא חזר מייסה שמואל חזה שמואל תמולגזן להו, קרקוריסה דאקרבה, יסיבה על הקרוקיסה. סגבן האקרוב, וזה גזץ נוף הקרוקסה, זה גזץ נוף הצפרדיה, האקרוב כן נשתרה בגן כיתה, איך הצפרדיה כן שימן דבאסה. ועובר נערי, זה גזץ נוף נמצפרדיה, ונצפדם, ריבר דנטייך, איזה איך תריבר, דר אקרוב. ונורד נצווית נזית פונטייך, דר אקרוב יגנגן, תרקה גברי, גיביסט נאמן שנות נומייס נגישטורם. קורא עלי את שמואל גזוק תבדם נפוסיק למשפטך עומד היום, הדיגן סברי עד הצפרדיה, מתעלם גיון נושותפים כדי צצו ברגן זה מיסה. זוג דגימורי עומר שמואל אין מבקר נסחוילה, אלו למי שחולצו שריחמו. אז עשות קרנק פוסרות איץ. להפוק ימי ווסר הקרנק נישט, להפוק עוד את עניה. דו שמואל אל תרווידי ברייסה, אז דו הזכר בסמניש מבקר, ידו עשות שמואל גמי צמי מייד זה נישט על חוץ פוניץ, דונו חוילים. דריק קריס די פורניש, ווסר הפורנישט, ווש לידי נברייסה, רבי יויסי בן פרטי, אוי ממשום רב לזו. אין מבקרים לא יחוי לי מעין, ולא יחוי ליועין, ולא ימחוי שירוש. זו דימו הזה, מי שלא ימחוי למה מרצתו מתמוגן, משום כיסופי, ולדף נוחנן, תבוא לרויס גין, לצוי רכון, לשם צח, ונימן שנדורטן, אלו חוי לי עין, ועשרות מדייגים, וחוי שערו ישמי תיימה. תרצי משום לרב יודה, דמר רב יודה, דיבורי קשל אינה. אמירת, דסניש גוטפה דייג, אז קום תנא מבק החוי לזה, נראה תמיתם, איזה ניש גוטפם, ונדרו ז'וק תועדים מחוש הרויש, נזל בשור טבע, אז דרד ניש גוטפנם. ומעל אלי אשתו בדרד נפאיץ, אידס גוטפה לפער, אין עשרות טיצי, כדאי ציקום אצם רד מיתם לסע גוטזך. אומר רובי, אי אשתה, דר איץ וסמן שחפת מול, אילב דה פרוון כדה מלאכה דה מויסה, ונישת אז הרס דר שליח פונה מלאכה מובס, צוער גנה מנשן, מעלי זה דרמס נעזר גזון פרן גוף כחיזרה לדיקלה. אז זה בדי קויצים וסביבה, כסצבי סוב, ארום דמדקל, ולוס אית דמדקל, פום באמס פת חייס. חד לטוסים יוימי, סעגות עזר מסיכום תאימו לחי דיש קום תיץ, וכי תיריקאי אלה גופה. סיגות פרן גוף, אז זה ואמר ככה, סעשור תפיל, וספרוף תסר יייקה. אבל נחם מריצר כומר, לא היא, ולא תיריקאי, רדף נשתום ניש דיץ וניש דרפו יפונדם. אומר רבי בר גיינס אמר יחיל. ארסן, אגביס מייכל ברמנזם מולוסיז, יופה לחוילה לרפו עושי. מאי ארסון, מיין גמור צווי גנג, גירותי נגנג. עומר רבי יונסן, חוש לדה סהרה, עתיקתה, אלתה סאוירים או גישלתה, דרייש נאפיה בסיפלט או נבדם זיפם. עומר הבעיה, כדי זה זיין גוטה כפרן חוילה, איזבא יום בישון דאפס גוט כוכן, קיים ביסר דתו הזה מכוכת פלי שפונה אוקס, כוכן הסך שויס. רבי יוסף עומר הצווית מפשט, סמידה דה סוילס, אז ממולטוס הזה יגרוב, דה סהרה, טיקטפון, אלתה סאוירים, דריש נאפי וסיפלט, עוני בדם זיפם. אומר הבאי, בא יום בישולה כביסר דטורי. אומר רבי יחנון, בור דם, סעים ואות וסיזות סינזר צווי ואות, תרבור דם, סעחוי לי וסיגיסטם נוחנן תפונות מבלוט, אין מבקרים אז החוי לי. ועל הדף נוחנן תרויזגן לצוירך, ונרתום בושס. ואין מזכירים שמה מזוקניש, דווי סיינר ויינר, עוד בור דום, וסיניש כלוש נוקיץ אז דמנן. ואיתיים אמר רבי לוזו פרוזו, הנה קירסינדם, משום שהוא כמיון הנביאה. ואומר רבי לוזו, לא מניקו שמוי בור דם, שהוא כמיון הנביאה, הבויר פומלוט. ועושה מילאונות, למי שני נוסע עמוד הרב נויפון זה חבר, איזו אומר הפיו רפואס הנפש, אבל לא רפואס מומן, ועושה מיינטוס, איך הקוטונה. אי לימי,
אז רצח תקה, אז די נחוסים פונם חוילה, דן אוסר אופן רויפה, דה רויפה טונש לנור פונם חוילה. יבוס מיינט, נפש, נפש, לא שרוצן. אז איבי, אברום אבינו זוק פבני חייס, אם יש אס נפשכם. אז די רפואה אס נפש בחינום. דוסייס, אז די רויפה וסרטון יש לנור פונם חוילה, דה חוילה מגרן נור פונם, קונט, נת מרפפה עם זיסט, דוס מגמן. ורפואה אסמו, אמית סונג בשחר, אז דה דוקטר נמד גלד בהם. ונזנן גלד בהם זנן אפונם, נתון יש לנו אפונם חוילה. איב דוס מיינדי משנה. לסנוח אמר הפיו בחינום, אבל לא יבשך, אבל אף שני רפואס נפש, רפואס מומן. אלו סרצח תקף הקרט. אז דה חוילה טון יש לנו אפונם רויפה. פדפה רפואס נפש גופוי. איב קומת אמר הפה זין זין נפש. איז דוס אמחת מצווה מידם. איז הוא ינורות בדווי לנו דוס מגמן תקה. גופוי מגר מרפא זין, זוג דרען, אפיל אסדוד האנדר דוקטיירים, לפי שלא ימין הכל, לא דם זו יחל איסהפויס. רפואס מומוין בהם טוי, זין מומוין איסקרק, זין בהם איסקרק, תורם נשמע רפא זין, פבוז ולא תורם נשמע הנה זין, זוג דרען, עשי רצח הלז, וסינשטוק עם צוויתר דוקטור. ותום עשינשטוק עם צוויתר דוקטור, הדרען צקסה דוקטור, מגרם יו פבוז, מגעתן עם ישנה מרזולה וידוסוי, ואין לך השובק דוי לא מזו, ווס, אז ישתוק את צוויתר דוקטור, מונר איזה מישי ומחתם גזון זה עם בהימי. אז זה איזוג דרן, דודוין זית, גיל נשעשר בקיבי, גפרק תתמיאני. או שום בשוב הסווי די שרב דרן עליין, אין אתם משום די מצווירה של הנויס, אלא משום די נויסלו שלו, הגיתם גורניש כנאי זכר, הגיתם זיין הזכר, ומעיני רק לאחרים ליטלוי, ואה במבריח הריב, למקרה מעניו. וזה שער בהווי די. ובהשבוס אינו משביח להווי די עצמו. אלא דמייני האחרים ליטלו, אבל לא חדה באמתו יחוי לו, והוא מרפו איסו משביח נחוסוב, ועודיף מפתם באמתו סמודגיעת ואוסו, וצורך יון. זוג דגמורי עומר, רב טוביה בר טוביה, זוטר בר טוביה מרב. אפילה מיתון איש מרפה זה באמת, אבל לא אימא לו, הכן הם זוג, סם פלויני יופלו, דובי איס דוס קסטה מחנפייר, סם פלויני רע לו, יבלד, ארטוטוס נשנענו עם אימי למגמן. זוג דרם פונדנפשת אמיר, אז רפוא אז גופוי, מגר אפילה הם לג או בדווקא ונשם גר תקה צודם חוילה, או בתומר דרסם גר צודם רויפה, זה אפילו אמח תמיצם שגעת גרת, הם גב מה משזכן תורמנישט. זוג דרען, או ברסקן זן דגן צזכן חיזדווקא ונרויפה עוד געסה דרחוי לצענו מפנם, או בתומר דרחוי לעוד געסה צענו מפנם רויפה, זה אפילו דרסם גר צודם רויפה הסקן זן ממג, אבל מחיוס אל היד רעזים עוד געת גלרנט לאל לגבי מבקר חוי לזיין. זוג די משנה, אין הסמוד הרמנוי מחווי רוי, איז ורוי חצי מועקד החרום ושנצזעם מיתם, באמבטי גדוי לו, אינה גרוי סבוד, אבל לא יבקטנו, אינה קליין בוד, אז נוכי נגיד הרעין גיטר רוב דיווה עשריך, איז הרמי הנה, אז הראות, זה גוף עם רוף הדק מדווה עשר, נוטו מסע גרוי סד, אז איש משפיע מגמן. ויושן אימא במיתו, זה בגן שלופן סם עיניים בית, רבי יהודו אימא הקום נפארה שאין דברת הנקמי, אז ון כנר שלופן מיניים בית, בימוי סחמו. ועודן צמאל, אותו נשתנו יפונדם. אבל לא ימוי סקשומים, אסיס וינטר, אסיס קלט, מפני שהוא מהנהו, אז עברים אתם, אז הצזע מיתם ונתרים בית, משתית הפוסיקים קוילס, עם ישכבו שניים וחם להם. הוא מייסי ואיבו על המיתו, אפילו ימוי סקשומים, דווקא זה ליג מצזע מן ונתרים בית. או בעזיזית סוף מבית וזייסן, נשתו לקים ורים כאן פנינו צונצפייטן. נוח הזך ואוי חל אימו על השולחון, זה כמנם בית הזיץ נופן תישו נסן, מאות נשמירה, אז אין הרטסן ופניפורצ ופנם חבר, נתון השתנו מפנם. אבל לא ימידה טעם חוי. איף זה קומן אנרגץ ומגיד פזיץ וזמן, אין גרויס השיסל צייסן פונדם. יסקום טויס, אז אל בשיסלי זיינה, אל בשיסלי זיינה. תומר ארטסן וייניגר, איזה מהנה דם צוויתן, אסי בלייב צפי אמרון, התורם נשמהנה זיין, תורם זה נשתסן פני שיסל. אבל לא יחלו אימו עם הנתם חוי אחוי זו. איף זו לה, זה פילסי נם שיסל. אז כן יש לנזל אנדי כנגנצה שיסל, ויפה זה נור אסן, סי בלייב דו איבריג, אבל לבוס נם די איבריקה. איז דן צמול אותה גור נשתנו איפה נם בסרס וייניגר, אבל ויפה לרטסן וייניגר, אפילו אין את הסמר תרום גינוג, איזם גור נשמהנה. ומגלנתי למישנה, אז במגזח האום ושי אינה גרוי סמבטי, נשנה כלי נמבטי. אינה בית, בגד זה שלוף מצוזמן זומר, או בניש וינטר. ובמעזם תקייצטרן גימורי, הדגן צריסה דווקא, אינה קליין בית, אינה גרוי סבית, זה אפילו וינטר, ורם נשתנו דם צוויתן. דור, ברגדי גימורי אברייסה, וסרמיר דינקצח, ארמח תגזירה. תניה, לא ירחץ אימוי באמבטי, ולא אישן אימוי במיתו, בין גדוילו, בין קטנו, דיבר רמיו. דה גדוילו מדיקטנו גיטרוף סף אמבטי סיוף מיתו. אריז גויזר אמבטי גדוילו, אותי אמבטי קטנו. ונריז גויזר, צו נשלוף עיניים בית, נישנו וינטר,
נוריחת זומר, וניש נורין הקלעים בית, נאפילין הגרויסה בית, אוטו הקלעים בית עם מויסק שומים. רבי יהודה ער לטלפון ונזמישנה, זה מתגירת רבי דז מפרש דיברת הנקמה. רבי יהודה עם הגדולו, מגמן שלופן צזמה עם מויסק שומים. רבי הגדולו ורמניש, מישגויזר אוטו הקטנו, וקטנן הקלעים בית, מגמן שלוף עם מויסק חמו, מוטר, ומנישגויזר אוטו וינטו. זה בזה אחרי חץ אימוי באמבטי גדולו, ומנישגויזר אוטו הקלעיני. נוח הזר זוג דיברייסי, ומזיע אימוי בקטנו. ונטו מניג'ה חרום ושינה קטנה מגיטרני דיווסה, או משתי תלם דיווסה, או משוויצת, איזה אין עוד נשתנו איפה נצווית, מגמפיין הקלעיני. אבל מי סיבים על המיטו, ואי חלימו על השולחון, אבל אי מן התמחוי, אבל לא יחלו מן התמחוי אחוי זו. או מה בזמחני, אז אם אתגרת, מן התמחוי אחוי זו לבלבד, אז זה יפיל, הסיבלה את נוחי ברגו סיגי צריק פעם בלבוס. זוג די משנה. אז אין עמוד הרמלו איפה נמחבר, אידלו יוי חלימו עם מינו איבוס של לפני הפויילים. לקט הגרוי ששיס לפעלי פועלים זה הרבית נשוור, מזה אוי וסעי בהם מסורפונוס איבוס. ומבדם, אז אין הרטסן ויניגר, איזו מהן הרמחבר סיבלה איפה אמרו. ונפויילים, לא זנקיימו נשתי בו, פרפר שתית נשת איבוס אחוי זה מג מיום. ולא יעשה אימו אי ברומן, אז דו רוב מצ'ימן אין רזוס הצנון פוננצוויתן, ובדה הרבית אין הפלד, איזטון זה נשת, אין הרזל עקרן, אין המצוויתן שורי. אין הקרם, דיבר המיו, פבוס, וייל, וייל ברגע אר עקרת, אין המזל בשורי זיינה, איזדה צוויתר, עקרת שאין גרינגר, אבל די אר די גבון, הביסלוויך, אפילו מעקת הביסלווייטר, איזדה אר דרום, ואות הביסלוויך, ונאפילה גור וייט, נזל בשורי, אות רמיר גויזה גבן, אותו, קורי. וחכויים אומרים, אוי סבו ברוחות ממנו, אי בריז וייט וסניש משפיע, מניש גויזה אותו קורי, ונור בקורף תורמניש, וייל דנצמוס משפיע סיברות ואיכה. זוגת כדי גימורי. בקורויב לא פליגה דוסיו, ולא המען לזה עם חבר, אז אמרת מה בסלווי אחד ירד. כי פליגה ברוחויק, ודנצמוס זרים נשמעני, רמיר סובה גזרין הרוחויק משום קורויב, דקומר פלו להרקמים אינסיס קורויב, איז ברוחויק זה מגויזר אוטודם. ורבונו סברי לא יגזרינן, בזדו איזדף ממלף.